גם הדתות. הדתות זה בא במקום המיתולוגיה. צריך להבין משהו. מתי נולדו הדתות? הדתות נולדו עם הפסקת הנבואה. בתקופה של הנבואה לא היו בעולם דתות. הייתה עבודה זרה. עבודה זרה זה משהו אחר לגמרי. זו הסקת המסקנה מנוכחות המורגשת של האלוהות בעולם. אם אלוהים נמצא, הוא נמצא בכל. אני חש אותו בכל. ולכן העבודה זרה היא התגובה הטבעית הספונטנית. זה לא תולדה של מחשבה. זה אינטואיציה בריאה, אפשר לומר. אלא שנביאי ישראל התנגדו לזה. כלומר, נביאי ישראל הם היו נראים האתאיסטים הנוראים שרוצים לבטל כל קודש, רוצים לבטל את עבודת האלים. מה פתאום, כן? אבל אדרבה, ברגע שפסקה הנבואה, העולם האלילי בכללו נכנס למשבר. לא רק אנחנו, גם הם. ואז ביוון המציאו את הפילוסופיה, ובשאר האומות המציאו את הדתות. זרתוסטרה, בודה, לאוצה, קונפוציוס, מה שאתה רוצה. לא, הפילוסופיה זה המילוי של הריק, של החלל האלוהי שנוצר, זה מילוי על ידי השכל. הדתות זה על ידי הרגש. אז או שאתה בוחר בשכל או שאתה בוחר ברגש. בכל מקרה אתה בא למלא חלל. בסדר? אצלנו, תלמידי משה רבנו, הוחלט שאבותינו חוו חוויה אמיתית. וזה נכון שאצלנו נשאר רק השכל והרגש. אבל לא בגלל זה אנחנו מערערים על החוויה של אבותינו, אלא אנחנו מתרגמים את החוויה של אבותינו, החוויה הנבואית, לשפה של שכל ורגש. נותנים תוכן אינטלקטואלי למה שפעם היה חווייתי. יוצא לפי זה שהתורה שאנחנו לומדים היום איננה התורה המקורית. יש לה קרבה מסוימת אל הפילוסופיה, ולכן יש מקום לחשוב שתורת ישראל היא סוג של פילוסופיה דתית. אבל מצד האמת, אין לזה שום קשר. כן. עכשיו, ואולי נסביר בעצם במה שונה הפילוסופיה מן הנבואה. הפילוסופיה עונה על שאלה אחת. השאלה, מה? הנבואה עונה על שאלה אחרת לגמרי, מי? השאלה אם אתה נפגש עם אובייקט או סובייקט, עם משהו או עם מישהו. לכן אתה יכול לדבר באותם המילים על אותם הנושאים וזה לא אותו דבר. האלוה של הפילוסוף איננו האלוה של הנבואה. כי האלוה של הפילוסוף הוא קונצפט, הוא איזשהו מושג שצריך להגדירו, צריך לתת לו תוכן ברור, אבל בסופו של דבר זה לא מישהו שמדבר, זה לא גילוי רצון. מובן? למרות שאפשר להשתמש במילים דומות, רצון מול רצון, חוכמה מול חוכמה. אבל זה מה וזה מי. היטיב לתאר את זה, גדול הפילוסופים, אחרון הפילוסופים בהיסטוריה, כי אחר כך זה כבר לא פילוסופיה, זה עמנואל קאנט. עמנואל קאנט אמר שצריך לענות על שלוש שאלות. מה אני יכול לדעת? מה אני יכול לעשות? ולמה עליי לצפות? מה המכנה המשותף של שלושת השאלות? מה? יש עוד משהו, אני. אבל אני הוא אצל הפילוסוף, לא בנושא הנחקר. כלומר, הוא שואל מה, ואילו אנחנו שואלים מי. כשאנחנו יודעים מי, מי השם, כן, זאת השאלה שפרעו שאל. פרעו היה אדם סופר חכם. הוא הבין שכלפי הקדוש ברוך הוא צריך לשאול מי, לא מה. כשאנחנו יודעים מי השם, אנחנו נפגשים עם החוכמה עצמה. כאשר הפילוסוף שואל מה, הוא מסביב לחוכמה האמיתית, ולכן בענווה רבה הוא קורא לעצמו פילוסוף, אוהב חוכמה, אבל לא משיג החוכמה עצמה. בסדר? וזה בעצם ההבדל שיש בין הפילוסופיה לבין הנבואה. בואו נקבל פני פילוסופוס חברנו.
לא ראינו שחכמים התייראו מהם. יותר מזה, רשי במסכת עבודה זרה, דף כף, או דף י"ז, או י"ז וכף, דיבור המתחיל פילוסופין, כותב רשי, חכמי האומות. ויש הלכה, כשאתה רואה חכם מחכמי האומות, יש ברכה שצריך לברך. אתה לא כתוב שאתה צריך להפנות את הפנים, אלא להפך, לברך. אז זה שנתן מחוכמתו לבשר ודם. חזל מחנכים אותנו לפחד הזה. מעניין, אתה יודע, אני קצת, לא הרבה, אבל למדתי קצת דברי חזל, לא ראיתי איפה. זה כדי שתוכל להיפגש. זה ברור. אם אני מחסן אותך כדי שתוכל לטייל בהודו, לא כדי שתשאר בבית. טוב, לא שצריך לטייל בהודו, כן. טוב, אני רוצה להוסיף נקודה חשובה. הפילוסופיה ליוותה אותנו מאז החשמונאים ועד היום. ויש עליות ומורדות, לפעמים זה טוב, לפעמים זה רע, הרבה סבל, הרבה רווח, גם וגם. כן? למשל, יש הרבה מושגים שחדרו מהפילוסופיה לתוך השיח הפנימי שלנו. למשל, המושגים חומר, צורה, היעדר, יסודות. נכון? מכירים את המושגים האלה. הספרות התורנית מלאה מהם, כולם מקורם בפילוסופיה היוונית. כן? שכל גוף ונפש וכדומה מהדברים האלה. טוב, אז אם ככה, ומדובר גם אצל מקובלים, לא רק אצל מושפעי הפילוסופיה שבתוכנו. אבל יש פה תהליך ארוך מאוד. כאן אני רוצה להביא, הבאתי את זה כמה פעמים, אבל חשוב לזכור את זה, מה שכתב רבי אברהם מבאגו. זוכרים את רבי אברהם מבאגו? בעל ספר דרך אמונה. כן. דרך אמונה של רבי אברהם מבאגו, שני דורות לפני גירוש ספרד, נכתב בספרד, ויש שם דיונים עמוקים מאוד, והרבה מאוד סוגיות עיוניות, והוא כותב שם דבר מאוד מעניין, מדוע גלות אדום ארוכה יותר משאר הגלויות. הוא אומר פשוט מאוד, משום שבכל גלות מתברר הבדל אחד בין הצורה הישראלית לבין הצורה של אומות העולם. ולפי גודל האתגר, כך גודל הגלות. הוא אומר, במצרים היינו צריכים להתמודד עם תרבות הבנויה על כוח החוש. וזה לוקח 210 שנים כדי לברר מה ההבדל בין החוש לבין הנבואה. ולכן גם משה מתחיל את המלחמה שלו בפרעו, בהצגת היכולת שלו לעשות כמו החרטומים. ואחר כך רואים את ההבדל, מהכינים ואילך. בבבל זה יותר קל, היה צריך להתמודד עם תרבות הבנויה על הדמיון. החלומות, המלאכים וכדומה, הרשמות החודשים והמלאכים ופתרון החלומות, כל זה בא מבבל. לוקח 70 שנה. דניאל מתחיל מחוכמת כסדים, עד שהוא מראה את עליונותו על חוכמת כסדים. 70 שנה. אבל הוא אומר, רבי אברהם מבאגו, ההתמודדות בגלות אדום, הגלות השלישית, היא מול מה שהוא מכנה החוש התבוני. מה זה חוש תבוני? זה הפילוסופיה. ולפי שהחוש הזה נכבד מאוד, זה לוקח הרבה זמן לברר את ההבדל בינו לבין הצורה הישראלית. פה זה נבואה נפלאה של רבי אברהם מבאגו. הוא צפה שראשית שיבת ציון תתחיל עם חורבנה של הפילוסופיה. וזה קרה בדיוק כאשר עמנואל קאנט בירר שאין הכרה מופשטת, כי כל הכרה מתחילה מן החוש. כלומר, כל תבונה היא חוש. חוש התבוני. ומאז התחילו לדבר על שיבת ציון. כן? ב-1799 הגיע נפוליאון בונפרטה לארץ ישראל, וקרא ליהודים לחזור לארץ. קשרתי את זה בין קאנט, סיום הפילוסופיה, וראשית שיבת ציון. הולך ביחד. מה? הוא התכוון לומר שכל חשיבה מופשטת מקורה בהכרה חושית. ואז יוצא שאין לנו אפשרות לחשיבה אובייקטיבית, באמת. מכאן ואילך, הפילוסופיה זה רק דמיון. האקזיסטנציאליזם, סטרוקטורליזם, פוסט-מודרניזם, בכל מה שאתה רוצה, כל זה בעצם
הוא תולדה של המשבר הקנטיאני. והדבר הזה, הרב קוק מנתח אותו בספר אורות, אומר מדוע החל בעולם המשבר של הפילוסופיה. אומר הרב, לכאורה זה גרוע מאוד, כי זה יצר חברה מחוסרת אידיאלים, מחוסרת ודאות, חברה שכל כולה קלקולים. אבל אומר הרב, זה כדי להחזיר לזירה את כוח הדמיון. ולמה זה חשוב להחזיר לזירה את כוח הדמיון? כדי שתתחדש הנבואה. וזאת הסיבה של סיום המאבק הארוך שהיה לנו עם הפילוסופיה, כדי להשיב את הנבואה ולהשלים את מה שהחל בימי החנוכה ואמור להצליח בימינו. תודה רבה. שלום.